אליאנה עתידר הפכה כבר מזמן לסמל בעולם הילדים, בתיאטרון, על מסך הטלוויזיה. עכשיו היא מקבלת טייטל נוסף בסרט חדש שהיא מדבבת בו, את סינדרלה הישראלית. היא מצטרפת אלינו הבוקר. היי אליאנה, בוקר טוב. בוקר טוב, רסקי. מה שלומך? מה העניינים? בסדר גמור, מה שלומך? אני בסדר, איפה אני תופס אותך הבוקר? אני בסינמה סיטי, בפרימירה של הסרט החדש של סינדרלה, שדובבתי בקולי, והיה לי ממש כיף. ועכשיו אנחנו באים להשיק אותו, שמלא משפחות יראו אותו ביחד. ספרי, ספרי על הדמות שאת מדובבת שם בסרט. האמת שזה סרט מאוד מיוחד של סינדרלה, כי זה גרסה נורווגית. דובבתי בעצם מנורווגית, זה היה תהליך הדיבוב היה מאוד מצחיק. לנסות להבין כזה מה הם אומרים, כל מיני ג'יבריש נורווגי. וכל האופי של הסרט הוא מאוד נורדי כזה, יש שם מלא שלג ונופים, והטבע הוא ממש שחקן ראשי בסרט הזה, כי אני חושבת שסינדרלה ראינו כל כך הרבה פעמים על כל צורותיה, ופה הצליחה ממש לחדש ברמת הוויז'ואל של הסרט הזה, הוא ממש, זה כזה חצי סינדרלה, חצי נשיונל ג'אוגרפיק ברמה הזו. וואו, אגב, כמה סרטים דואבת עד היום? את בכלל יכולה לספור? האמת שלא דובבתי כל כך הרבה, אני חושבת שזה השלישי אולי. וואו, הרגיש לי ממש כן. כמספר הפסטיגלים שלך. לא, זה לא תחום שהתמקצעתי בו עדיין כל כך. יפה, תגידי, אפרופו פסטיגל, השנה החלטת לקחת חופש, מה שנקרא. איך זה מרגיש פתאום? מתאר את החיים בלי הפסטיגל ולראות את זה מהצד? את כל כך רגילה לזה. וואו, זה בדיוק כל הזמן שואלים אותי כזה, מה תעשי בחנוכה עכשיו? מה תעשי? אמרתי, אני לא יודעת, ספרו לי מה עושים, כאילו תנו לי טיפים, מה עושים במהלך הימים האלה. כן, אבל כיף, שמה, מה שהכי היה מרגש בכל הדבר הזה של של הברייק הזה מהפסטיגל רגע, זה התגובות של הקהל. עשיתי את הסרטון הזה כדי שהילדים ירגישו שאני לא נוטשת, אני לא הולכת לשום מקום. רגע, חופש גדול. אני חושבת שזו פעם ראשונה שהרגשתי את העוצמות של התמיכה, כמה כוח יש לדבר הזה. תראי, את הסמל של הפסטיגל, אין בזה ספק. שתפי אותי קצת, אבל בהחלטה, בשיקול הפעם להגיד סטופ חברים, לא עושה יותר. תשמע, אני חושבת שאחרי 12 שנים של לעשות כל שנה בסוף את אותו הדבר, צריך לקחת רגע איזה נשימה, לראות, לפגוש את עצמי, להגיד, אוקיי, רגע, זה מתאים, מה עכשיו? וזה ממש, הלכתי לפי תחושת בטן והלב שלי, ואני ממש משתדלת לעשות ככה את כל ההחלטות בחיים, וזה מרגיש טוב. כן, רק נגיד שאת לא נחה, כן? עכשיו הסדרה בעלת החלומות חוזרת לעונה שנייה. את משחקת יחד עם יעל בר זוהר שלנו שם. נכון, מתוקה שלנו. כמעט אין לי את הסצנות, איזה בסה. אוי, אבל ספרי קצת על העונה הזאת, איזה תגובות את מקבלת? וואו, עונה משוגעת. עם שנה שעברה קיבלתי בעונה הקודמת תגובות מטורפות, אז השנה אני חושבת שזו עונה עוד יותר מטורפת, הולכת הרבה יותר לקצה. היה לנו מאוד מאוד כיף לצלם, מלא שחקנים חדשים, גל מלכה, אנחל בונני, אנשים מאוד מוכשרים שהיה מאוד מאוד כיף לצלם איתם. אני בכללי מתבאסת שסיימנו לצלם, אני מבחינתי רק לצלם עוד ועוד עונות. זה היה ממש כיף, ואני כבר מתחילה לקבל תגובות מטורפות מהקהל, ובכללי אני מאוהבת בדמות שלי שם, היא מאוד מאוד רחוקה ממי שאני, וזו מתנה לשחקנית, לשחק מישהי שהיא כל כך רחוקה ממני. זה מאתגר וכיף. איזה יופי. אז בואו נדבר רגע על מה שקורה בבית. כמה לי משגע אותך עם צעדים, ובואי תרקדי איתי וכאלה. וואי, איזה תותח הוא. אתה קולט איזה תותח הוא? מה זה, תקשיבי. מה זה הדבר הזה? הוא פייבורית אמיתי העונה, כן? הוא וחפשוש. הוא באמת, באמת בקטע אובייקטיבי, אני חושבת שהוא פשוט הכי טוב בעולם, בכל הפורמטים של רוקדים כוכבים. כי בחרתי אותו, כשבחרתי ידעתי שיש לו מובס כזה, אני הרגשתי זה, כאילו הסיבה העיקרית. אהבתי את המשפט בקטע אובייקטיבי, הוא הרי הכי טוב, אהבתי את האובייקטיבי. בקטע אובייקטיבי. אני באמת חושבת שאני צריכה לשמור על אובייקטיביות ולהגיד שהוא הכי טוב שיש שם. אבל באמת, עד כמה הוא מתאמן בבית? כמה הוא משגע אותך? תשמע, הוא כמעט לא בבית, לצערי הרב. הוא ממש כל היום בחזרות באמת עובד כל כך קשה, אבל גם כשהוא בבית, אז הוא מדבר איתי על זה בלי הפסקה, ומראה לי כזה, את רואה? בג'ייב, אז התנועה אמורה לבוא מהברך, ואז הוא מתחיל להראות לי איך הברך, והוא כולו תפוס וכאוב, ואני אומרת לו, אז אולי תשב רגע על הספה? אולי כאילו לא תעשה את זה גם בבית? אני חושבת שהוא גם כל כך נהנה, ורואים את זה, וזה מתווסף לכל הטוב הזה שקורה שם עם הכישרון הטבעי. כן, לגמרי, ראינו אותו אתמול בלייבים. את ידעת את זה? זאת אומרת, ידעת באירועים, בחתונות, ראית אותו רוקד ככה? שמע, הוא כזה, אתה כזה מסתכל עליו רוקד בחתונה, ואתה אומר, אוקיי, הוא בן שיש לו מובס. לא יותר מזה. לא עכשיו רוקדים בחתונה והוא מביא לי איזה צ'ה-צ'ה-צ'ה. הוא אמר לי מאוד מהר, כשהוא רק התחיל את הפרויקט, הוא אמר לי, תקשיבי, אני לא רוצה לרקוד סבבה, אני רוצה לרקוד סלונים. אז הוא עכשיו לומד לרקוד סלונים. זה לא, הוא לא מנסה אתה יודע, להחביא משהו.
באמת לומד את, את המהות של הדבר הזה, כמו שרקדנים מקצועיים לומדים בגיל 6 ברוסיה. הוא באמת תותח, אין מה להגיד. תגידי, זה עושה לך חשק לעונה הבאה, או שאת אומרת, הטירוף הזה לא בשבילי? תשמע, קודם כל הם חטובים וחזקים, שזה כבר עושה חשק. להרגיש את הגוף ככה במקסימום שלו, זה כל פעם אני מסתכלת עליו, אני ישר מתיישרת. האמת שכן, זה עושה חשק, אבל תשמע, הם עובדים קשה, באמת, להוריד את הכובע. אני חושבת שהקהל בבית לא מבין, פסטיגל ליד עובדים כוכבים זאת קייטנה, באמת. אנשים חושבים שפסטיגל זה קשה, זה אי אפשר להשוות, זה באמת, וואו. טוב, אני מכיר אותך, עבודה קשה מעולם לא הרתיע אותך, ויש מצב שנראה אותך בעונה הבאה אם אני מתרגם את מה שאמרת לי פה. יאללה, דבר איתם רזקין. בלי בעיה, אני סוגר לך את הפינה, אליאנה תדע, היה כיף לדבר איתך, והמון המון בהצלחה. תודה רבה. כל טוב, להתראות. ביי.